פה אין לי כלום ופה אין לי כלום. תחשבי על השם של הנסיקה הראשונה שלך, תראי את זה. תפרי אותם אחת בתוך השנייה, כמו הסמל של האולימפיאדה, מכירה? העיגולים האלה שמחוברים, אחת בתוך השני, אחת בתוך השני, זה לא הגיוני כי זה שלכם. אבל תראו כמה המחשבה שלנו מייצרת מציאות. תפתחי את הידיים, תפתחי את היד.